שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נבין מהו הקשר בין דרגת מטריצה לדרגת המטריצה הצמודה. אז בואו נתחיל. כהרגלנו, אני מזכירה לכם את מה שכבר ראינו. אני לא אעבור על הדברים האלה, אני מניחה שבשלב הזה אתם כבר מכירים את כל המונחים והמשפטים שקשורים למטריצה הצמודה. אז מה נעשה בשיעור הזה? אם שמתם לב, בדרך כלל כשאנחנו מדברים על המטריצה הצמודה, אנחנו מוסיפים איזשהו משפט, שהמטריצה הפיכה. למה? למה כשמדברים על המטריצה הצמודה, אנחנו רוצים שהמטריצה A תהיה הפיכה? בשיעור הזה נבין למה. אתה אוהב להבין? אני שמחה. חשוב להבין את הדברים, ולא רק לשנן אותם, ולכן אנחנו נבין מדוע זה קורה. בואו נראה. שימו לב מה אומר לנו המשפט. יש לנו A מטריצה מסדר N על N, ריבועית, אזי. סעיף א' אומר, שאם הדרגה של A שווה ל-N, אז הדרגה של ה-A שווה ל-N. טוב, זה לא אמור להפתיע אותנו, כבר ראינו ש-A הפיכה אם ורק אם ה-A הפיכה. שימו לב לסעיף ב'. סעיף ב' אומר שאם הדרגה של A שווה ל-N מינוס 1, כלומר יש שם רק שורה אחת תלויה לינארית, אז הדרגה של ה-A שווה ל-1. A מדרגה N מינוס 1, המטריצה הצמודה מדרגה 1. ובסעיף ג' אומרים לנו שאם הדרגה של A קטנה ממש מ מינוס 1 אז ה a כבר יוצאת מטריצת ה-0, כי הדרגה שלה היא 0. וואו, איזה פערים יש לנו פה. קודם כל, בואו נוכיח את המשפט. סעיף א' כבר רמזנו את ההוכחה. הדרגה של A שווה ל-N, לכן A הפיכה. זה אומר שגם ה-Ajoint הפיכה, כי את זה כבר ראינו, ולכן גם הדרגה של ה-Ajoint שווה ל-N. את זה לא חידשנו הרבה. עכשיו, בואו נראה את סעיף B. לפי המשפט, למטריץ הצמודה מתקיים הדבר הבא. זוכרים? A כפול ה-Ajoint של A שווה ל A כפול I. אבל אצלנו... A מסדר N על N מדרגה N מינוס 1, לכן היא לא הפיכה. כלומר, דת-A שווה ל-0, אז יש לי פה 0 כפול A שווה ל-0. ושוב זהירות, 0 סקלר במקום דת-A, 0 מטריצה. A כפול ה של A שווה למטריצת ה-0. רגע, אנחנו כבר ראינו בעבר שכשכופלים שתי מטריצות A ו-B והתוצאה היא מטריצת ה-0, הדרגה של A ועוד הדרגה של B קטנה או שווה מ-N, סכום הדרגות קטן או שווה מ-N, זו טענה שהוכחנו כבר בשיעורים קודמים. עכשיו נממש את המשפט הזה כשהמטריצה A היא המטריצה A שלנו והמטריצה B היא מטריצה הצמודה. מה אנחנו מקבלים? נקבל עבור A כפול H שווה ל-0, ש... הדרגה של A ועוד הדרגה של ה-A שווה. אנחנו יודעים שהדרגה של A נתונה לנו כ-N מינוס 1. נציב, נקבל שזה שווה ל-N מינוס 1 ועוד הדרגה של ה-A, וזה לפי המשפט קטן או שווה מ-N. קטן או שווה מ-N. ה-N מצטמצם, תעבירו את מינוס 1 לצד שני ונקבל שהדרגה של ה-A קטנה או שווה ל-1. כשהדרגה של A שווה ל-N מינוס 1, הדרגה של ה-adjoint קטנה או שווה מ-1. אנחנו תכף נוכיח שזה שווה ל-1. אז אם כך, עד עכשיו אנחנו יודעים שהדרגה קטנה או שווה ל-1. מה זה אומר? שהדרגה תהיה אחד או 0. אם אנחנו רוצים להוכיח שהדרגה שווה לאחד, אנחנו רוצים להראות שה-adjoint היא לא 0. אם ה-adjoint בוודאות לא תהיה שווה ל-0, הדרגה לא יכולה להיות 0. אז מה יישאר לנו? יישאר לנו אחד כמו שאנחנו רוצים. בשביל להראות שה של A לא שווה לאפס, אנחנו רוצים להוכיח שיש לפחות מינור אחד MIJ של A שהוא לא שווה לאפס. ואז אחד האיברים ב לפחות אחד הוא לא אפס, וזה מבטיח לנו שה לא תהיה שווה לאפס. אנחנו יודעים שהדרגה של A שווה ל-N-1. מינוס מה המשמעות? המשמעות היא של-A יש בדיוק שורה אחת שתלויה לינארית בשאר השורות. את השורה התלויה אנחנו נסמן ב-RI. עכשיו ניקח את המטריצה B שמתקבלת מ-A על ידי מחיקת שורה RI. זאת אומרת ב-B יש לנו N-1 מינוס שורות, אין עמודות, כי בעמודות לא נגענו, והתקבלה מ-a על ידי מחיקת השורה התלויה. אז מה אנחנו יודעים עכשיו על b? ב-b יש n-1 שורות ללא שורות תלויות, כי את השורה התלויה מחקנו, ולכן, וגם יש לה n עמודות, אבל הדרגה של b היא n-1. יש לי n-1 שורות, מחקתי שורה תלויה, נשארתי עם n-1 שורות בלתי תלויות של a, לכן הדרגה של b היא n-1, אבל הדרגה של bt שווה גם לדרגה של b, ולכן למטריצה b יש בדיוק עמודה אחת תלויה לינארית, ו-n-1 עמודות בלתי תלויות לינארית. אנחנו לא יודעים מי העמודה התלויה, יש רק אחת כזו ונסמן אותה ב-cj. מה נעשה עכשיו? ניקח את המטריצה m, להיות המטריצה שמתקבלת מ-B על ידי מחיקת עמודה CJ. לכן המטריצה M היא מסדר N-1 על N-1, היא התקבלה על ידי מחיקת עמודה תלויה. אז יש לנו מטריצה ריבועית ללא שורה I וללא עמודה J. היא מדרגה N-1, כי מחקנו את השורה והעמודה התלויה. ולכן המטריצה M היא הפיכה. אם היא הפיכה, הדטרמיננט שלהם שונה מ-0. לקחנו את A, מחקנו שורה I, מחקנו עמודת J, קיבלנו מטריצה חדשה ללא שורות ועמודות תלויות, לכן קיבלנו מטריצה מסדר N-1 על N-1 הפיכה, עם דטרמיננטה שונה מ-0. אבל רגע, כשאנחנו לוקחים את A ומוחקים שורה I ועמודה J, אנחנו מקבלים בדיוק את המינור ה-IJ של A, כלומר את MIJ. לכן MIJ זה הדטרמיננט של M שהוא שונה מ-0, ולכן מצאנו מינור אחד ב-A שמובטח לנו שהוא שונה מ-0. לכן, הנטריצה הצמודה לא יכולה להיות שווה ל-0, ולכן ה-adjoint של a שונה מ-0, ולכן הדרגה לא 0, ונשארנו עם דרגה 1. נכון, הדוגמנית היא בדיוק כזו, זוכרים? מטריצה 3 על 3 מדרגה 3 פחות 1 שווה 2. נכון מאוד, את צודקת, את כזו. עכשיו נעבור לג' מה אנחנו יודעים בג' כשהדרגה של a קטנה ממש מ-n-1, מה אנחנו רוצים להוכיח? שהדרגה של ה-adjoint היא 0, או במילים אחרות, ה-adjoint שווה ל-0. אותו דבר, דרגה 0, מטריצת אפסים. אם הדרגה של a קטנה ממש ב-n-1, זה אומר שהדרגה קטנה או שווה ל-n-2. אז אם הדרגה קטנה או שווה ל-n-2, יש במטריצה a לפחות שתי שורות תלויות לינארית ושתי עמודות תלויות לינארית. לפחות שניים. אבל רגע, כשאנחנו מחשבים את הצמודה, אנחנו מחשבים מינורים. כשאנחנו מחשבים מינורים של A, אנחנו תמיד מוחקים שורה אחת ועמודה אחת. מה זה אומר לנו? זה אומר שבכל מינור שאנחנו מחשבים, תמיד תישאר לפחות שורה אחת תלויה ולפחות עמודה אחת תלויה. ולכן, אנחנו מחשבים בעצם דטרמיננטה של מטריצות עם שורות או עמודות תלויות. ולכן, אם יש לנו לפחות שורה אחת ולפחות עמודה אחת תלויה, זה אומר לנו שכל הדטרמיננטים הם אפס. במילים אחרות, כל המינורים של A יהיו שווים לאפס. אז אם כל המינורים הם אפס, כל האיברים במטריצה הצמודה הם אפס, וזה אומר לנו שה של A שווה לאפס, כלומר, הדרגה היא אפס, כמו שרצינו להוכיח, וזה מוכיח לנו את כל המשפט. אם כך, לסיכום, שימו לב מה קיבלנו, כש-a מטריצה לא הפיכה, כלומר הדרגה לא מלאה, מה אנחנו מקבלים במטריצה הצמודה? או מטריצה מדרגה 1, או מטריצת ה-0. אין לנו הרבה מה לעשות עם המטריצה הצמודה במקרים האלה, ולכן המטריצה הצמודה לא כל כך יעילה במקרים האלה, ואנחנו משתמשים במטריצה הצמודה בעיקר עבור מטריצות הפיכות. בואו נראה דוגמה. כבר ראינו בשיעור קודם שעבור המטריצה A הזאת, שזאת הדוגמנית, היא מטריצה 3 על 3 מדרגה 3 פחות 1 ששווה ל-2, ולכן המטריצה הצמודה שלה צריכה להיות מדרגה 1. כבר חישבנו את המטריצה הצמודה עבור הדוגמנית. יצא לנו מינוס 3, 6 מינוס 3, 6, מינוס 12, 6, מינוס שלוש, 6, מינוס 3. ואכן, זו מטריצה מדרגה אחד. שימו לב, יש לנו פה שורה, מינוס פעמיים השורה הראשונה, ועוד פעם השורה הראשונה. שתי השורות, השנייה והשלישית, תלויות לינארית בשורה הראשונה. אכן זו באמת מטריצה מדרגה 1. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נפתור כמה תרגילים מסכמים. באמצעות המטריצה הצמודה. תודה רבה לכם.